במהדורה נוספת של החברתית, עם כמה נושאים שחשוב לנו לשים על סדר היום. לפני הבחירות, ראש הממשלה נתניהו יצא בהצהרות על סיפוח בקעת הירדן, ובימים האחרונים הגישה יושבת ראש הימין החדש שקד הצעת חוק הכוללת גם את סיפוח הבקעה. הפעולות האלה נותנות לגיטימציה להתאמרות הצבא והמתנחלים ברועים ובחקלאים הפלסטינים החיים בבקעה. אבל רחוק מהעין הציבורית והתקשורתית, פעילי זכויות אדם נחושים מלווים את הרועים במטרה לצמצם את הסבל שלהם ולהעניק להם מעט ביטחון. מה שקורה עכשיו זה שהסוסים מגיעים ומנסים להפחיד את הצון של את המרעה של הפלסטינים וממש דוהרים לתוך הצון. אל תקרבו. אל תקרבו, אני מבקש מכם להתרחק, אבל לפחות לא להתרחק בצון. בג'יב אל-גנם, בג'יב אל-כלב, בג'יב אל-חיל מתל משף, כל יום משקל, כל יום משקל. اذا في من تبعين التعايش يعني ببقى شوي هادي, بس اذا فيش مشاكل, مشاكل كتير كتير تتروح عند البيت. בלב בקעת הירדן, קהילת רועי הצאן של רשש, המונה 80 אנשים, נאלצת להתמודד עם הנוכחות המאיימת של המתנחלים מהמאחז הסמוך, מלאכי השלום. פעמים רבות, היחידים שעומדים לצידם הם פעילות ופעילי זכויות האדם שמגיעים לבקעה כדי ללוות אותם בזמן המראה. הם תפסת על מפה הזו, מה? בדיוק ההפך ממה שאומרים עלינו, אנחנו מורידים את מפלס האלימות, אנחנו לא מרימים אותו, גם עם זה שהחיילים מתנהגים קצת יותר באנושיות אל הפלסטינים, וגם המתנחלים פחות אלימים, כי הם יודעים שמתעדים אותם, יותר קשה לגרש אותנו ולהפר את החוק איתנו, למרות שעושים את זה, מאשר הפלסטינים. כתוב בפרקי אבות, במקום שאין אנשים, אשתדל להיות איש. במקום שאנשים כאן חסרי ישע, מישהו צריך לעמוד איתם. איזו מסירות. אם גם אתם רוצים לסייע לפלסטינים במסיק זיתים, או ללוות רועים בבקעה, יחד עם ישראלים נוספים, כתבו לנו ונשמח לקשר אתכם לרכזי הפעילות. ההשלכות של הכיבוש המתמשך על האוכלוסייה הפלסטינית נחשפות לעין הציבורית בדרך כלל באירועים דרמטיים כמו מוות או הריסות בתים. אירועים אחרים שלהם השלכות מהותיות על חיי היומיום לא מקבלים כמעט במה. במסגרת הפרויקט המיוחד שלנו כאן בחברתית, שיחות מהעולם הערבי, שוחחנו עם חמד ארומה, סייף פלסטיני מיריחו, שהקריירה הספורטיבית שלו נקטעה בגלל מעצר שווא. מרחבה. מרחבה. فلما بلشت بلعبه المبارزه كانت هي عباره عندي يعني بس لعبه افرغ فيها طاقه وانا حبيتها كثير بس شوي شوي اكتشفت انه انا موهوب فيها كثير ومع البطولات اللي كانت تصير بلشت اخذ بطوله فلسطين فاخذت بطوله فلسطين اكثر من مره ايما ايتك اخا يقول لسبر ما بديوك جرا ما جرا شبعصم شينا لها هذا الكارير شهر اغسطس 2008 كنت طالع مع المجموعه الرياضيه هاي على المانيا وللاسف الجيش الاسرائيلي اعتقلني من الجسر ومن هون بلشت القصة الصعبة اللي قعدت على إثرها شهرين بالسجن. كانت تجربة كتير صعبة, يعني كتير كتير صعبة, فيها أحداث كتير صعبة, فيها تعذيب, فيها ضغط نفسي, فيها تهمة. بعد شهرين طلبوني كمان مرة للمحكمة, هي كانت المرة السابعة. أكالي إنه هذا خطأ, إنه كان في غلطة, لأنه اللي عمل هاي الحادثة انمسك هو من الخليل كان. איזה מקום הגעת בעצם אחרי הפציעה ואחרי הוויתור על הקריירה? בעדה כתיר רכזת על אינו לזם אעתי היי אלפורסה לחדה תני. מצבו הבריאותי והנפשי של חמדה לאחר שחרורו ממעצר השווא לא אפשרו לו לחזור לשגרת האימונים והתחרויות, ומאז הוא מאמן בסייף קבוצות נוער ברחבי העולם.
השנה הסתיים מחזור נוסף של פרויקט עיתונות שלום, בו נשות ואנשי מדיה ועיתונות לומדים על תפקידה של התקשורת בעיצוב המציאות שלנו בהקשר של הסכסוך. נמצאת איתי ורד אייל סלדינגר, יועצת סביבה ומרכזת תחום התקשורת של תנועת נשים עושות שלום. ורד, אין ספק שהתקשורת מזינה את הסכסוך. את חושבת שיש לה גם תפקיד בעיצוב חזון אופטימי לאזור שלנו? אני חושבת שקודם כל כן. אני לא יודעת אם התקשורת יש לה כוונת זדון להזין את הסכסוך, אבל אין ספק שזה מה שבעצם קורה. כשאנחנו נחשפים הרבה יותר לתכנים שהם קשורים באימות, בקונפליקט, את רוצים לראות דם, מה שנקרא, ואירועים קשים, ובהחלט מזין את אצלנו הצופים, את הצורך שלנו להזדהות עם הנרטיב שלנו, את הצד שלנו בכל דבר, בתור חברה בנשים עושות שלום, מרכזת התקשורת, אני רואה את הקושי לקדם תכנים שהם קצת שונים, שהם יותר מדברים על הבנה, על גישור, על דברים שהם תכנים שלומניים, אני הייתי קוראת להם. עם איזה חוויה את יצאת מהתוכנית, בעצם איזה ערך קיבלת? קיבלתי ערך כפול. נחשפנו גם יותר לעומק, לתכנים של הסכסוך, לנרטיבים השונים, היו לנו מפגשים מאוד עוצמתיים של שני הצדדים. אני בתור אחת שחשבתי שאני מכירה, גיליתי שאני יכולה להכיר הרבה הרבה יותר טוב לעומק, ואת הכאב ואת העוצמות שאנחנו לא נחשפים אליהם בדרך כלל. קיבלתי פה כלים מאוד משמעותיים בשביל להתחיל לעבוד בתחום, לעשות משהו בתחום הזה. התוכנית היא יוזמה משותפת של מדרשת אדם והטלוויזיה החברתית, ובמסגרת התוכנית אנחנו מלווים את המשתתפים בהפקת כתבה. ורד, אנחנו תכף נראה קטע מהכתבה שאת הכנת. נשמח אם תספרי לנו קצת איך היה לך להכין כתבת וידאו פעם ראשונה. אז קודם כל זה היה כיף. זה היה וגם מלמד, קיבלתי כאן את כל ההדרכה שהייתי צריכה, את כל התמיכה שהייתי צריכה, קיבלתי צלם שבא איתי, למדתי איך לעשות תחקיר, איך להכין שאלות, איך הכל מההתחלה, ממש הרגשתי שלקחתם אותי יד ביד. איזה יופי. על מה בחרת לעשות את הכתבה שלך? הנושא הוא על קבוצת נשים בגליל המערבי, ערביות ויהודיות, הן קוראות לעצמן קבוצת נעימה, נשים ערביות ויהודיות מקדמות השותפות. ומפגשות, מפגשות כל שבועיים, זה לא משהו אקראי, זה כל שבועיים, לכל מיני פעילויות ושיחות, חלק מזה יותר חברתי, חלק מזה יותר דגש על תכנים ולימודים, וממשיכות בזה כבר 4.5 שנים. נשמע מדהים. בואו נראה קטע מהכתבה. רציתי לשמוע גם איך הן מתמודדות עם המטענים וההתנסויות של כל אחת, עם הנרטיבים האישיים, עם הכאב, מה קורה אחרי אירועי אלימות. כל האירועים שעברו עלינו, אנחנו פשוט דיברנו עליהם. זה לא הזיק וזה להפך. זה יותר ויותר חיזק אותנו ונתן לנו להיות ביחד. תמיד דיברנו על הכאב של האנשים, גם של הנפגעים וגם של המפגעים. אנחנו לא רק שנשב ונדבר ולאכול וזה, אבל אנחנו גם צריכים לשים על הפצע שלנו, לרבות את הפצע. הפצע, שכל אחד יש בפנים משהו שיש לו פצע בפנים, והוא כאילו רק סותם את זה ככה, שאף אחד לא יראה את זה. אנחנו מאוד זהירות לאן זה הולך. עד כמה אנחנו נכנסים לזה. לא נגענו בקונפליקט, בנרטיבים השונים עד הסוף. פעם דיברנו על עצי זית, זה היה בט"ו בשבט אחד. דיברנו בזוגות. שמעתי את הסיפור שאני מספרת לך עכשיו מהערבייה, שהיא אמרה, היא מדברת אליי על העצי זית, אבל העצי זית האלו היו שייכים לאנשים אחרים, והיא בכלל לא התייחסה לזה. היא אמרה לנו את זה אחר כך, כשהיא הרגישה יותר בטוחה, שידעה שאנחנו נוכל להכיל את זה. ורד, תודה רבה שהיית איתנו. בבקשה, ותודה לכם על ההזדמנות שקיבלתי פה. את הכתבה המלאה אפשר לראות באתר של הטלוויזיה החברתית. סטודנטים בתחום המדיה וגם מי שכבר עוסקים בתחום מוזמנים להגיש מועמדות למחזור הבא של התוכנית שיתחיל במרץ 2020. כל הפרטים באתרים של הטלוויזיה החברתית ומדרשת אדם.
בפינה זו ניתן במה לאקטיביסטיות ואקטיביסטים אמיצים, שבחרו להקדיש את מיטב האנרגיות והזמן כדי לנסות ולהביא לשינוי במציאות של כולנו. הפעם בחרנו להכיר את יעל שרר, אקטיביסטית, בימאית ויוצרת, שפעילה כבר שנים למען זכויות של נפגעות ונפגעי תקיפה מינית. מה מניע אותה? מה מחזק אותה? ומה גורם לה לקום בבוקר ולנהל מלחמה קשה וסיזיפית מול הבירוקרטיה ומוסדות השלטון? הנה התשובות. אני יעל שרר, אני בת 37, אני פעילה חברתית ואני מנהלת את הלובי למלחמה באלימות מינית. עשיתי סרט יהודי על התהליך המשפטי שעברתי מול אבא שלי שפגע ממינית, טבעתי אזרחית, עשיתי סרט יהודי, ומשם בעצם התחלתי להתגלגל לעולם הזה של עזרה לנפגעות ונפגעים של אלימות מינית, וזה הפך למפלצת. תגידו לו, לדעתכם אני צריכה ריטלין? ממה אני מאובחנת? קודם כל יש לי דיסלקציה ודיסקלקוליה קשה. אבל אני קוראת, קבלו. זה לא שאני פחות כועסת כי אני לא צועקת במגפונים. ויש שיגידו גם במשרדי הממשלה שאני טיפוס כועס מאוד. אני חושבת שהפעילים החברתיים שהם מעדיפים, זה הפעילים החברתיים שצועקים עכשיו בכיכר רבין והם לא שומעים אותם. אני בישיבות, אני ממש בפנים, אני אומרת דברים שמאוד מאוד לא נעים לשמוע, ביניהם שאני נפגעתי בעצמי, מאבא שלי, והייתי מאושפזת, כן, במחלקה סגורה. ואז נורא נורא קשה למשרדי הממשלה לאכול אותי. עבודה חברתית היא סיזיפית? כן. למה אני ממשיכה לקום בבוקר ולפעול? כי זה מתגמל. כל יום אני משיגה עוד משהו. ואיך זה קורה? אני מציקה, מנסים להרגיע אותי. זה נותן לי פרס. מעולה, אני קמה שוב בבוקר ומציקה. נותנים לי פרס. זה כאילו אמור להרגיע אותי, אבל לא. אני קמה בבוקר ואני מציקה להם שוב. והפרסים הולכים ונהיים יותר גדולים. לא נפרוס עוד מרכזי חירום. אז אנחנו נאשר לפרוס רק אחד. אז אנחנו נאפשר לפרוס שניים. אז אנחנו נתקצב את זה ביותר, אז אנחנו כן נכשיר רופאים, אז אנחנו נכשיר עוד רופאים. כל הזמן זה תן וכך. ולא יודעת, אני חייבת להגיד שאני יושבת לפעמים בפגישות ואומרת, אני רוצה ככה וככה, ואז עולה צחוק בשולחן. אבל לא צוחקים הרבה אחר כך. בשבועות האחרונים התקיים קמפיין עולמי לשחרורה של היבה אל-אבדי, פלסטינית אזרחית ירדן, שנעצרה באוגוסט עם כניסתה לישראל. למרות חקירה ממושכת, לא הוגש נגדה כתב אישום, והיא הוחזקה במעצר מנהלי קרוב לחודשיים. היבה שבתה רעב מעל חודש, וכך הצליחה להעלות מודעות בינלאומית למעצרה. אז, מה זה בעצם מעצר מנהלי? כליאה של אדם ללא משפט, כתב אישום או הרשעה. הצבא או שר הביטחון יכולים להורות על מעצר מנהלי. הטענה, איום על ביטחון המדינה. האם העציר יודע על מה בדיוק נעצר? לא. וגם עורך דינו לא. משך המעצר. האם העציר יודע מתי ישתחרר? לא. אולי בעוד חודש. אולי בעוד שנה. החקיקה הצבאית בשטחים הכבושים מאפשרת מעצר מנהלי לתקופה של עד 6 חודשים, וניתן להאריך אותה שוב ושוב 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 בעצם בלי הגבלה. כיום מדובר במאות עצירים מנהליים שחלקם יושבים בכלא זה מספר שנים. כן, בלי כתב אישום. שופט. רגע, אם אין הליך משפטי, אז מה עושה שם השופט? השופט בעצם מכשיר את המעצר כך שיראה כמו מעשה צודק. כל כך צודק שהמערכת אפילו מאפשרת לעציר המנהלי לערער על מעצרו בבית הדין הגבוה לצדק. אבל בגץ בדרך כלל לא מתערב בשיקולים של המערכת הצבאית, ולמעשה, במשך עשור, לא קיבל ולו עתירה אחת של עצורים מנהליים. כך שגם בגץ מהווה כאן אמצעי להכשרת מערכת הכיבוש המשומנת. אחד הכלים האפקטיביים להתנגדות עצירים ועצירות למעצר מנהלי הוא שביתת רעב. לחץ בינלאומי וחשש מהתקוממות פלסטינית כתוצאה ממוות של עציר תחת המשמורת של שירות בתי הסוהר דוחקים בממשלה להגיע להסדר עם העציר המנהלי. בין סייני שובתי הרעב נמצא סאמר עיסאווי, שראש הממשלה נתניהו הגיע להסדר עם עורך דינו ושוחרר מהכלא לאחר ששבת רעב 8 חודשים. ומה איתנו, האזרחים הישראלים? האם יש לנו חסינות מפני מעצר מנהלי? מכיוון שבישראל מוכרז מצב חירום מאז קום המדינה ועד היום,
אפשר לעצור במעצר מנהלי גם אזרחים ישראלים בתוך שטחי ישראל. ראו, עזרתם. לא סוריה מיטלמן, יש לי צו מעצר מנהלי נגדך. אני? בואי. למה? עד כאן להפעם, להתראות במגזין הבא של החברתית. אם יש הזקה, לאן אתם הולכים? אני כנראה למרחב המוגן. כן, יש מרחב מוגן. זכור. כן. אני מודדת את 20 שניות, אני ארוץ איתך, אני אלווה אותך. רגע, רגע, סטופר. תכירו את מרינה מול, אחד מאתרי הבילוי הכי שוקקים שיש כאן באשקלון. יש פה עשרות חנויות, מסעדות, בתי קפה. העירייה מארגנת פה כל מיני אירועי תרבות ובידור. בתי הספר שולחים מפה מטעם אגף החינוך של העירייה. תלמידים שיבואו ויעשו פה פעילויות שייט, ג'ימבורי, יש פה לונה פארק, קר טיפוס, כל מה שתרצו. וכולם סמוכים ובטוחים שברגע האמת כשתשמע אזעקה, יש להם לאן לרוץ. באמת? מוכן? כן, שלוש, ארבע, ארבע, ו... אנשים לא ישרדו את זה. עברו 20 שניות. כמה? עברו 20 שניות? והמרחב סגור. נכון. זה לא כל כך נעים לראות? טיל נופל. זה לא כל כך נעים לראות? אנשים מתים. זה לא כל כך נעים לראות? מקלט סגור. מקלט סגור, אוקיי. עכשיו יחד איתי, זה לא כל כך נעים לראות? מקלט סגור. יצאנו לסיור בעקבות יתר הממדים הקיימים במתחם של מרינה מול, כדי לבדוק האם הם נעולים, והאם הם בכלל שמישים. זה המרחב המוגן, בואו נראה מה קורה בו. נעים להכיר, זה המרחב המוגן, ואנחנו יודעים את זה כי... כי אנחנו יודעים את זה. אז רצנו ואנחנו בהיסטריה, והמרחב המוגן סגור. אנחנו נמצאים כאן עם צדף, שכמה מפתיע היא גרה במרינה, בתוך יחטה. האמת שאלתי, שבאנו, איפה המקלט שלנו, אז אמרו שאין מקלטים לאנשים בשייט, ביחטות. פה יש מרחבים מוגנים, אבל הם נעולים. אני לא ראיתי משהו במיוחד פתוח. אחרי שפגשנו את הממדים הנעולים, החלטתי לברר עם בעלי העסקים מי הוא איש המפתח שאוחז במפתח. שלום. שאלה לי אליך, אתה יודע למי יש מפתחות? אני מתה להיכנס לממד, בהנחה שיש עכשיו אזעקה והוא סגור, מי פותח אותו? ואז מי פותח אותו? המרינה? אה, זה לא בעלי עסקים. בעלי עסקים? אני שואלת, זאת אומרת, אתם תלויים בחסדים של המרינה, ברגע שיש אזעקה, אתם מחכים עד שמישהו יפתח. מעיריית אשקלון נמסר בתגובה שאחריות על הממדים שייכת למרינה מול. אז פנינו להנהלת המרינה, שאמרה לנו שהממדים היו אמורים להיות פתוחים, ולא ברור איך קרה שהם סגורים. יש לכם מפתחות לממד? יש לך אולי מפתחות לממד? לא, למי כן יש? את יודעת למי יש מפתח? זאת אומרת, אם יש אזעקה, אז לאן אנחנו הולכים? הממד סגור? את יודעת למי יש את המפתח? זה מחסן, כאילו בעיקרון, אבל הוא גם ממד. רגע, זה מחסן בעיקרון שהוא גם ממד. זה מחסן שלכם, כאילו של בעלי עסקים? כן. הבנתי, והוא גם ממד. אני חושבת. יש תחושה שאם יש אזעקה, ועכשיו זמן אמת ואנחנו בהיסטריה, אנחנו נבוא לפה, נגלה שזה נעול, אבל אז נחשוב בשיקול דעת, רגע, אצל מי מבעלי העסקים יש את המפתח? אנחנו מגיעים לקקאו כי רמזו לי שיש מצב שהמפתחות הם אצלם. בואו נראה אם נצליח להיכנס לממד. שלום אנשי קקאו, מה שלומכם? אין בעיה, רק שאלה. יש לכם במקרה את המפתחות של הממד? כי אמרו לי שזה אצלכם. מישהו יכול לפתוח לי? ברוך רק שאני אדע, אם יש אזעקת אמת, התושבים באים אליך. אני שולחת אותם אליך. תזכרו את ברוך, הוא האיש שצריך לבוא אליו. אז אם יש אזעקה עכשיו, אתה ממהר לפתוח את המקום? וואו. אוקיי, זה בעצם תכלס המחסן שלכם ושל עוד בתי עסק? לא, רק שלנו. רק שלכם. ולכאן אמורים להיכנס עשרות אנשים שמגיעים לקניון? לא יודעת כמה הספיקו ויצליחו להיכנס לפה בכלל, כי כמו שאתם רואים יש פה המון המון סחורה. אבל לגבי המפתח אתם פונים לברוך. הוא האיש. לונה! אשקלונה! לולון! אשקלון! אשקלון פה, אני רואה שאתם נהנים. ברגע שיש אזעקה, אתם יודעים לאן ללכת? כן. ברגע שיש אזעקה, בדיוק עשינו היום חידוש נועלים. יש לנו כאן ממד, את רואה במעבר, יש ממד אחד כאן. ממד דרך אגב כאן הוא סגור, עשו אותו מחסן, ואנחנו פשוט מקום מוגן. וחבל שעשו מזה מחסן, כי זה לא מיועד פה למאות אנשים. זאת אומרת שהממד לא רלוונטי, אז אם אתם רצים אתם מגיעים לכלום? לא,
מגיעים לאזור מוגן יחסית. אוקיי, אתה חושב שההורים של הילדים יודעים שהם מוגנים יחסית? אז אחרי שראינו שהממדים בקומה התחתונה הפכו למחסנים, עלינו לבדוק מה עלה בגורלם של הממדים שבקומה העליונה. רוב בעלי העסקים לא יודעים איפה נמצא המפתח, ובינתיים נבנה במתחם אולם אירועים שצפוי להכיל מאות אנשים שחייהם תלויים בממדים נעולים וממוחסנים. הנהלת המרינה מסרה בתגובה שהממדים הסגורים מיועדים אך ורק לעובדי המקום, וכי המבקרים במקום אמורים להסתפק רק במרחב המוגן, שזה בתכלס אומר מסדרונות צרים, קטנים, שאין סיכוי שיצליחו להכיל את כל באי המקום. למרות כל הפסטורליה וההומור, עשרות האנשים שפוקדים את המתחם הזה, בזמן האמת, לא ידעו בכללן לרוץ, וגם אם הם ידעו לאן הם צריכים לרוץ, רוב הסיכוי שהממדים יהיו סגורים. ולא יהיה להם איפה להיות בזמן ההזעקה. ביג לייק! רובנו סעדנו ובילינו בתקופת החגים, אך ישנם בישראל מי שמזלם לא שפר עליהם, ולא היה ביכולתם לערוך ארוחת חג או אפילו עם מי לחגוג אותו. ברסובה היא מסעדה קהילתית, אשר מעניקה מענה עבור מאות מתושבי הדרום, בתשלום סמלי של 3 שקלים לארוחה. האוכל הוא טעים, המקום הוא טוב, מבחינת הכל אני מרוצה, מהאנשים ומהאוכל. הסועדים כבר מתחילים להגיע מרבע ל-10, עד שעה 1. שהם אוכלים ארוחת צהריים. פתחנו בית המחוי, ולאט לאט עשינו שינוי כיוון למסעדה קהילתית. וההבדל הוא שבבית המחוי נותנים אוכל, ובמסעדה קהילתית נותנים שירות. רוב הסועדים הם קשישים, בהגדרה של קשיש, ניצולי שואה, אבל לא רק, גם לפעמים אנשים, משפחות שנקלעות למשבר זמני, אז באות לפה לאכול. יש עוף ברוטף, כמו שאתם רואים. שועית ירוקה עם גזר, אורז, בשלם סלט ירקות, כמובן מרק, חייבים את המרק בשביל הקשישים אליהם שיניים, כל יום יש מרק אחר, אוכל טוב מאוד, כולם אוכלים, כולם שבעים. המסעדה הקהילתית מתקיימת מתרומות בלבד. כמעט ללא כל תמיכה מהמדינה, הוא מונה כיום 84 מתנדבים, ביניהם סועדי עבר אשר החליטו להצטרף ליוזמה כמתנדבים. עוזי היה מחוסר דיור, ומוצא בבאר סובה המענה לארוחה חמה. בתוך זמן קצר הוא החל להתנדב במקום, ובכך מילא גם את הצורך החברתי שלו. כשאתה הולך למקום לאכול בפעם הראשונה בלי אמצעים, אתה לא יודע לאן אתה הולך, אתה לא יודע איזה גישה יהיה כלפיך, באיזה סורה יתייחסו אליך. הטבח הראשי שהוא בן אדם נפלא, והוא היה הטבח. והוא גייס אותי, הפך את הכיוון מסועד למתנדב. וזה מה שאני עושה כבר 13 שנה. בשבילי זה טוב, כי אני יוצאת מהבית, ויש לי חברה פה, מדברים, מעבירים את הזמן. ואני מרגישה שאני עושה משהו, שאני עוזרת, עושה משהו, וטוב לי. כיף לי להיות עם כולם. תראי, רוב האנשים שאני מראיין פה, הם עובדים. אבל לא מספיק עליי עם המשכורת. אוכל, טלפון, ביגוד, אין, אומר, לא מספיק. אנחנו עובדים, לא עצלנים, ואנחנו יושבים אוכלים על חשבון מישהו, לא. אנחנו הולכים לעבודה, מה שנותנים לנו לא מספיק. אז פה משלימים את מה שחסר להם. כשליש מתושבי מדינת ישראל חיים מתחת לקו העוני, וחלקם תלוי במקומות כמו באר סובה. נשאלת השאלה היכן התפקוד והתמיכה של המדינה, כאשר בבאר סובה לדוגמה, תרומת משרד הרווחה עומדת על כ-8,700 שקלים, לפי הדוח הכספי לשנת 2014. אני כן עובד בשיתוף פעולה עם מחלקת הרווחה ששולחים אנשים לפה לאכול, אבל המדינה לא שמה פה כסף, לא עוזרת בצורה משמעותית, נגיד ככה. הרוב זה אנשים פרטיים שפשוט עוברים ליד המקום, עובדים במפעלים מסוימים שתורמים מהמשכורת שלהם כל חודש בהוראת קבע, זה באמת, זה אנשים מה שנקרא, האזרח באמת הטוב שבא ותורם. זה רוב הכספים. אנחנו עובדים כמובן עם קרנות בחול, אבל רוב התרומות זה פשוט מאנשים שרואים את המקום ורוצים לעזור. בבאר סובה אין מסתפקים רק בחלוקת מזון וארוחות, אלא פועלים גם להעלאת מודעות ולעידוד אקטיביזם. הקמנו לפני 4 שנים קבוצת נשים שהיו מקבלים חבילות אצלנו. ואחרי 4 שנים, אחרי שהכרנו כבר בעיקר זה נשים,
הם חלק מהקואליציה למאבק ארצי בביטחון תזונתי ובעוני. הם חלק מהקואליציה הארצית והם היו בכנסת ודיברו שם עם חברי כנסת. עברנו תהליך, זה אותם נשים שהיו מקבלות חבילות ועכשיו הן מבינות בכלל תהליכים כלל ארציים שגורמים לבעיה הזאת. וזה כבר הצלחה עם חלק ממאבק ארצי בכלל לעורר מודעות בתחומים האלה. החזון של עמותת באר סובה הוא להפוך לעצמאים ולהפסיק להתקיים בפחד תמידי מפני פינוי או סגירה. להתפתח ולהפוך את המיזם לעסק חברתי שמתקיים בזכות עצמו. אנחנו חושבים לעשות פה, למטה ראית את ההיכל, הוא גדול, אירועים למשפחות מעוטי יכולת, שלא יכולים לשלם מנה באולם לחגוג בר מצווה, בת מצווה, אתה יודע, עד 100 איש. ואנחנו רוצים לעשות את זה פה במחיר סמלי של המנה, ומי שגם יעבוד בזה זה אותם נשים. למשל, הם יעזרו לטבח לבשל, הם יקבלו משכורת כמובן, תשלום על זה. ואז זה win-win situation. אתה גם עושה אירוע לטובת קהילה שאין לה כסף לשלם, אתה גם נותן תעסוקה לאותם נשים, וגם אתה מרוויח איזושהי הכנסה שחוזרת חזרה לאותם סועדים.